שלום לכולם. יש לכולם טוב. אנחנו בדרך לבית ספר. רגע, אני אומר סבבה. אנחנו בדרך לבית ספר. אבל תהפכי את המצלמה, יהיה להם יותר קל לראות. אוקיי, רגע. אז אנחנו בדרך. שירה תסביר לכם גם למה. כי יש היום אספת הורים, אבל אני לא באספת הורים. אני ביום שלישי. אני היום באספת הורים. אז אנחנו מסדרים את הכיתה ואולי גם ביום שלישי נעשה. כן. עם המורה שלנו. נראה לך את הבית ספר. ביקשנו אישור גם מהמורה, כי אנחנו מנקים את הלוח, עושים לכם הכל. ואנחנו נצלם לכם גם סרטון של הכיתה. אנחנו בינתיים בדרך. יש לנו דרך קיצור, אז כאילו פחות הליכה. אבל אני גם, זה מתחיל בשעה 4 כל אספת הורים, ואני הראשונה, כי תמיד אני ראשונה, נגיד לכם גם למה, כי יש לי את האחות הכי קטנה בכיתה, וכאילו, אי אפשר לשרוד עם אחות קטנה בכיתה, אז כאילו אנחנו עושים את זה ראשונים, ואז אחרי זה פשוט ישר אנחנו הולכים להביא את אחותי מהגן. אבל פשוט לי עושים את זה טיפה יותר קצר, כאילו, לי כאילו מבזבזים לי 5 דקות, אז יש לי רק 10 דקות, כי כל אספת הורים זה רבע שעה, לא רבע שעה, 15 דקות, קיצר, שכחתי איך אומרים. טוב, אז בואי תגשי. רוצה שנרוץ? לא כואב, זה נייס. יאללה, עוד 9 דקות כבר 2.5, בואי. אני מספיק ב9 דקות, מה עשיתי את זה? הדרך פה. בשביל לרוץ. איזה שביל? אוקיי, סבבה. Let me understand where. Let me understand. חם לי. חבל שבאתי בגומיה. אני עם גומיה, אני עם קוקו. מה אכפת לי? עכשיו אני אראה את כל יש לך גומיה, סתומה. עכשיו אני אראה את כל האלופים. אבל אני גם רוצה ספר זו. באמת איזה סתומה אני נודרת. יש לי גומיה פתאום על היד, אני כזה, איך בא לי לעשות קוקו, יהיה לי חם בטח. אני כזה, השירה כזה אומרת, את סתומה? מה, יש לך גומיה על היד? תראו, יש לי ידיים של טרדס. להגיד לכם גם למה? כי פשוט היום בשיעור אמנות החלטתי לעשות כולי טרדס, עשיתי את הידיים שלי באקסילו. מה זה תלה, אני כאילו קלה. איך שאומרים את זה? ולעדכן אתכם שנהיה בבית ספר. אז ממשיכות את הסרטון? כן, עכשיו. עצרי, ששנייה שלי יהיה בבית ספר. עצרי. עצרי! תראו, זה לא בית ספר, זה הבית ספר השני. 3, 4 ו... 3, 4 ו...